לכתוב על הפתק? זה, אתה מאמין בזה, לא? זה נראה לי יעוף, עושים עוד סיבוב אחד. זה כתבו, זה השלישי. יש לך כבר או אין לך? יש לך או אין לך? יאללה שים. וואלה כהן. הנה. 90 קילומטר לשעה, זה מדהים. אתה רואה את ההשגחה האלוהית עד היום, המדענים לא הצליחו לחקור איך, מה בדיוק מה ה-GPS שלהם. הנה, אני שם את הפתק, לפף לה את זה בבקשה. כמה כאלה יש לך במגירה עכשיו, יונים כאלה? זהו, תוציא לה. זאת הביתה, הם פה יכול להיות בירושלים עושים חמישי שבת. תוציא לה את הדורגל. הנה, אני מחזיק. לפף אותו. מה גדלו מעשיך השם? 1, 2, 3. Begin a te con se ne zuri